בשבת הקרובה תערוך התאחדות הישראלית לכלבנות, תחרות, יופי לכלבים, ויולנדה נגלר, שופטת כלבים בינלאומית, כבר איתנו עם היפהפיים שלה. ומי זו היפהפייה הזו? זה רובי, יורקשייר טרייר בן שנה וקצת. הוא מטרוסקסואל כנראה, הוא משקיע מאוד במראה שלו. הוא אוהב לשחק, הוא אוהב לדבר, יש לו עניינים. הנה, בבקשה. איך בכלל אפשר להשוות בין כלבים? זאת אומרת, זה יפה, זה יפה. הם זנים שונים. כולם יפים, הכלב לא יפה. אבל איך משווים בין בולדוג צרפתי לבין יורקשייר טרייר? לא משווים. כל אחד נשפט לחוד. בקטגוריות גזע שונה? כן, אפילו בכיתות שונות. גורים נשפטים כגורים, וצעירים נשפטים כצעירים, ומתבגרים, ואלופים, וקשישים. ואיך בחרת לעצמך את המקצוע? אני הולכת להיות שופטת בתחרויות. לא בחרתי, זה הוביל אותי, לא בחרתי. לא, באתי כצעירה עם הרבה אהבה לכלבים, וקיבלתי תפקיד בחוג הישראלי לכלבים זעירים, ואמרו לי שאני אחראית מספיק, אני אהיה המזכירה. ושם התקדם. כן, את מורה, יש לך זמן. מערכת השיפוט הזו כן עובדת. בואו נראה את הכלבים, נתן להם לגנוב קצת ההצגה. מי אלה? הוא לא מהפרסומת העניין? הפודלים, נכון, הפודלים, השחור והלבן, זה הפודל הענק. לקי. מסופרים בצורה, אחד מסופר תספורת סקנדינבית, והשני קונטיננטלית. ויש להם זכות לתספורות שונות, בעלי פרווה קפיצית, שכבה אחת. והם באים הפודלים בגדלים שונים ובצבעים שונים. לפניכם מגיע שיצו שהוא עוד לא מוכן לתערוכה. זה הרולים, נכון? זה הכנה. הרולים. כמו הגרביים האלו עם המעוינים. השיצו הזה מתכונן, יש לו תור למספרה והוא מתכונן להגיע לתערוכה. הוא רק עכשיו בא במצבו היומיומי ואחרי כן הוא יטופל, יש לו שיער מאוד ארוך וישר, כן. זה לא סיוט בשביל כלב להיות כל היום? הם מאוד נהנים, מטפלים בהם. הנייר הזה לא נוגע בגוף ולא נוגע בפרווה. מטפלים בהם בצורה נפלאה והם מתים על זה. המלמות. המלמות. כלב עבודה עם פרווה בעלת כמה שכבות, מאוד עבה. מטפלים בו, אבל הטיפוח הוא טיפוח טבעי. בעלי הכלבים מטפלים בו עם בלואוור אפילו, ולא, הייבוש שלו נעשה עם בלואוור, שזה לא יפגע בפרווה שלו, והפרווה עבה בגלל מצב העבודה שלו. האקיטה אינו גזע יפני עתיק מאוד, שהיפנים אומרים עליו שהוא היפה הדומם. עם שכבות פרווה רבות להגנה מהקור, כמו המלמות, אוזניים עבות שלא יקפה. יחסית כלב נדיר בארץ. גזע שמתחיל להתפתח, גזע נפלא, והוא בתחילת דרכו. הקרן טרייר היפהפיים, הבהיר בצבע חיטה, הוא עדיין לא מוכן לתערוכה. הם עוד לא טלנטים מפותחים, הם לא מסתכלים על המצלמה. הוא לא רוצה להסתכל על המצלמה. לקי קצת יותר מתורגל. והמנומר כבר מוכן לתערוכה. את הפרווה שלהם, פשוט הפרווה המתה יוצאת החוצה והפרווה החדשה צומחת בצורה, כלב עבודה שעבד כלב אחרון, אבל אני חושבת שבטעות הגיע כבדה, לא? זה כלב עבודה שעבד פעם בצייד. בצייד, במחילות. יולנדה, זה לא בטעות כבשה אחרי גז? זה בדלינגטון טרייר. אוקיי. וגם הוא טרייר שעבד במחילות. הראש מוגן על ידי פרווה, אוזניים מגולחות שלא יוכל להתאפס, כשנכנס למחילות זנב מגולח שלא יוכל להתאפס, תספורת זורמת עם הצורה המיוחדת שלו. תודה רבה יולנדה, יפהפיים, במעבר חד אנחנו עוברים לכבד. מסכנים, הטרפנו את הכלבים. סגל, מה קורה? אנחנו בזריזות נעבור אליך. זהו, אנחנו, זה השלב שאוכלים, לא? בואו. יפה. טוב, אז ככה. קודם הכנסתי חציל. בואו, אולי נחת כסף קצת. בואו, מוצאים את החציל.
על זה אני מניח את הקוסקוס ואת הכבד. אני אומר, שרון, את בינתיים יכולה, אם בא לך, להיפרד, ואז תחזרו אליי. רעיון מצוין, אנחנו מסיימים את מומחים עם סגנון לערב. תודה רבה ליובל סגל, לרונה לשימון, לענת עצמון, לאילון, לסגב, לכל האורחים שהיו כאן הערב. אנחנו נתראה שוב ביום ראשון, באותו מקום ובאותה שעה, ועכשיו אוכלים. יפה. איפה היה הקוסקוס? מי אכל את הקוסקוס? הנה. את הקוסקוס. נשאיר גם קוסקוס בצד. גם בנפרד. נשאיר בטח. עכשיו. עם חציל כמובן. בוודאי. רוצים את זה ככה. כן, אני אמשיך בינתיים. אנחנו... כן, בוא, אני שומע עוד.